קליקטל זה סטארט-אפ ישראלי שמפתח מוצר בתחום Web Analytics. התעסקתי בתחום האינטרנט, גם בבניית אתרים, גם בשיווק אתרים ושיווק מוצרים. ואז הייתי כאילו באתי קצת משני העולמות של, טכנולוגיה ומרקטינג. הבנתי באיזושהי נקודה שהיו לי כמה שאלות, שאתה מדי רציתי לדעת על איך המשתמשים גולשים באתר שלי, לדוגמה, רציתי לדעת לא רק כמה פעמים רואים את הדף, רציתי לדעת, לדוגמה, האם אנשים מסתכלים למטה בדף? האם אנשים לוחצים למטה? האם אנשים, כמה זמן הם נשארים? האם מסתכלים על תכנים מסוימים, headers, תמונות או שלא? אבל הבנתי שאני יכול בעצם, מבחינה טכנולוגית, הטכנולוגיה הבשילה כדי בעצם לתת פתרון תוכנה בג'אווסקריפט שמקליט את מה שהמשתמש עושה, ואז בעצם אני יכול לראות מה קרה. אז אפשר להקליט בצורה הזאת תנועות עכבר, לחיצות, טקסט שהמשתמש מקליט, כל מיני נתונים כאלה, ואז הנתונים האלה מוקלטים מגיעים לשרת, אפשר לעשות עליהם עיבוד, ואז אפשר להראות כמות אדירה של דוחות שונים שאפשר רק לחשוב עליהם. מבחינה טכנולוגית, המוצר אומנם החלק שמקליט הוא בג'אווסקריפט, כי זה מה שהבראוזר יודע להריץ, אבל ברגע שהמידע נשלח אלינו אחורה, אז אנחנו עוברים להשתמש בטכנולוגיות של .NET, ASP.NET, כל מיני טכנולוגיות מייקרוסופט, דאטאבייסים, מערכות קבצים, דברים רגילים לגמרי, עם הרבה מאוד אלגוריתמים מיוחדים שלנו. בהתחלה היה לנו את הסרטים, אחר כך היה לנו איזשהו סוג של heatmap, שאנחנו לוקחים המון המון סרטים ביחד, ואנחנו מייצרים על גבי הדף של האתר שלך איזשהו מפה של צבעים ואזורים יותר חמים, שבהם יותר אנשים מגיעים או יותר אנשים מסתכלים, יש כמה סוגים של heatmaps לכל מיני מטריקות, אז הם יותר דומים, ואז בן אדם בצורה נורא ויזואלית, נורא נעימה יודע לראות מה החלקים החשובים בדף שלו. אחרי זה אנחנו פיתחנו משהו שנקרא Link Analytics. Link Analytics זה כמו heatmap, זה גם דוח אגרגטיבי, אבל שם אנחנו לכל לינק נותנים כל מיני מידע. עכשיו, מערכות עד לפני קליקטל ידעו להגיד, לדוגמה, במקרה הכי טוב, כמה אנשים לחצו על לינק. היום אנחנו יכולים להגיד כמה לחצו וכמה שמו על הפתח בר, וכמה הם מעססים כשהם לוחצים, וכל מיני מה הסדר שהם עוברים על הלינקים, ומלא מלא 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 פרמטרים כאלה, שפשוט אנליטיקות טרדישיונל לא יודעות לעשות. המוצר מכוון היום ללקוחות קטנים ובינוניים, הוא מוצר שהוא פחות מכוון לחברות אנטרפרייז גדולות, זאת אומרת אין לנו בעיה שהם ישתמשו, אנחנו פשוט לא הולכים אחריהם, אנחנו לא עושים איזשהו מרקטינג מאנטרפרייז טייפ כזה. אנחנו מנסים לשמור פה על איזשהו, לפחות על הסטטוס קוו מבחינת פרטיות, אז אחד הדבר שאנחנו לא עושים, אנחנו לא עושים קרוס דומיין טראקינג לאנשים, זאת אומרת אנחנו לא מנסים ללמוד על behavior או משהו כזה של בן אדם, או איזה אתרים הוא הולך, משהו שאולי נגיד גוגל יותר טיפוסי, או כל מיני ad networks עושים. אז זה לא באג'נדה שלנו.